שלום, אני אהרון לוינסון מחברת MST, Medical Surgery Technologies. אנחנו מפתחים רובוט לסביבת ניתוחים לפרוסקופיים, מונע על ידי וידאו. כן, אנחנו משתמשים בכלי מטלאב מסימולינק קודר, מטלאב קודר וסימולינק 3D אנימיישן, עכשיו בשלבים ראשוניים. אנחנו חברה קטנה שמפתחת מוצר אחד, הפיתוח אצלנו נעשה במקביל בכל המחלקות, מכניקה, חומרה, תוכנה ואלגוריתמיקה. הסימולציה בעצם מאפשרת לנו לעבוד במקביל, לפתח את האלגוריתם, בעוד שעוד אין מכניקה במעבדה, עוד אין חומרה, אנחנו מסמלצים את הכל בסביבה מלאה, את כל הקינמטיקה, את כל הוויזואליזציה של איך המערכת ייראה, איך היא תזוז, מה תהיה חוויית המשתמש, ואיך האלגוריתם ישפיע על החוויה הזאת. הכל נעשה בסביבת הסימולציה. המרחק בין הסימולציה לבין הקוד שבסופו של דבר ממומש במערכת הוא קטן מאוד, כי אנחנו משתמשים ביכולת ייצור קוד אוטומטי, שבעצם לוקחת את אותו פיתוח שעשינו בסימולציה, ואנחנו משתמשים בו במערכת הסופית. בדיוק אותו קוד, בדיוק אותם קבצים אפילו. החשיבות היא גדולה מאוד, כמו שאמרתי, זה מאפשר לנו לפתח את כל הדיסציפלינות במקביל. מהנדס הבקרה לא צריך לחכות שתגיע המכניקה, תיכתב את תשתית התוכנה ותגיע גם החומרה. את כל הפיתוח, או חלק נכבד מהפיתוח, אפשר להשלים בזמן הפיתוח של הדיסציפלינות האחרות על ידי סימולציה. מבחינתנו, אחד היתרונות הגדולים של שימוש בסימולינק זה האפשרות לעשות יוניט טסטינג בקלות. אותו בלוק שאני משתמש בו בסימולינק במימוש במערכת, אני לוקח את אותו בלוק ואני משתמש בו ליוניט טסטינג, אחרי שאותם וקטורי בדיקה כבר יוצרו על ידי סימולינק, ונורא קל לבחון את הבלוק, להבחן קריטריון פאס פייל, וגם לתעד את אותו יוניט טסט, משהו שמאוד קריטי בתעשייה שלנו של מדיקל דיווייסס. זה מאפשר עבודה מקבילית, שוב, בחברה שמפתחת מוצר אחד, שיש פרויקט אחד, עבודה מקבילית סופר חשובה. שניים זה עצמאות של מפתח האלגוריתמיקה. אין תלות במהנדס תוכנה או בצוות תוכנה, אין צורך להעביר את האלגוריתם לצוות אחר שיפרש את הרצונות של האיש האלגוריתמיקה. הכל נעשה על ידי אותו אדם, אותו צוות.